זה ממש מקום שהוא חלום. אז לפני שנה וחצי הייתי בחובות, אמרתי מה עליי לעשות, חשבתי מחשבות ותהיתי תהיות, ואז אמרתי אוי אולי במצפה אני יכול להיות. חיפשתי דירה לא היה לי אכפת, הלכתי על איזה שותפה זה לא משנה, הגעתי לעבודה כי הבנק התקשרו אליי אמרו מה קרה, אתה חייב את השקלים תחזיר בחזרה. כן אז באתי למצפה רמון והתחלתי לעבוד במקום שהוא חלום. אוי באתי למצפה רמון, אז עבדתי כל יום במסעדה, התחלתי בשטיפה, אחרי זה נחתכתי מהצלחה ואז הלכתי ישר למאחורה, התחלתי לבשל עם הסכינים ואז אמרתי תודה לאלוהים שהוא הוציא אותי למקום הכי טוב בעולם. כן קוראים לו מצפה רמון, יש הרבה אנשים וזה בונבון, כן אתה חייב להיות עצמך, אם אתה בא למצפה תהיה קצת מוזר, כי כולם יקבלו אותך בפן. אז במצפה אף אחד לא שופט את האחר, כל אחד יכול להתנהג ולהיות חבר, כן אז אני במצפה יצרתי יציבות, הלכתי לברך והכרתי בחורות, ואז הכרתי את האישה היחידה, אוי נועה אני אוהב אותה, כן איזה כיף במצפה רמון, I feel no pain במצפה רמון. Next one will be Bridget and Jerry, אסון קוד pain במצפה רמון אני לא חווה כאב. The great soul Scarlet Pain. ותהנו גם אתם, איזה אווירה.